שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין לחמניות רכות על מקל. המצרכים הם 5 כוסות גדושות קמח מנופה או 720 גרם, כוס מים פושרים, כוס חלב פושר, כף שמרים, 2 כפות גדושות סוכר, 3 כפות שמן, חצי כפית מלח, 40 גרם חמאה בטמפרטורת החדר, ועוד 20 גרם חמאה למריחה על הבצק. 2 ביצים מופרדות חלבון וחלמון, את החלמון אני שומרת למריחה על הלחמניות, וסומסום לקישוט. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את המים, החלב, השמרים, הסוכר, חלבונים והשמן, ומערבבת היטב. אני מוסיפה חצי מהקמח ומערבבת. אני מוסיפה מהקמח ומערבבת. אני מוסיפה את שארית הקמח ולשה מעט. כשעוד לא התאחד לבצק, אני מוסיפה את החמאה וממשיכה ללוש. אני מוסיפה את המלח ולשה עד לבצק אחיד. אפשר לשים את המלח לפני ששמים את החמאה, ללוש מעט, להוסיף את החמאה וללוש לבצק אחיד. אני משמנת את הבצק ואת הקערה. מכסה במגבת ומניחה במקום חמים לשעה וחצי. אני לשה מעט את הבצק. אני מפזרת קמח על משטח העבודה ומניחה את הבצק. אני מפזרת מעט קמח על הבצק ולשה מעט. מהבצק אני מכינה 16 כדורים.
אני מכסה את הכדורים במגבת וממשיכה להכין כדורים. אני לוקחת את הכדור הראשון שהכנתי, בלשה את הבצק דק ולמלבן מאורך. אני מורחת חמאה על הבצק ולא בקצוות. ומגלגלת. אני מורחת קמח על 2 מקלות ארוכים. שימו לב איך אני שמה את הבצק על המקל. פעם מצד ימין ופעם מצד שמאל, עד סוף הבצק. אני מסובבת את המקלות בעדינות ומושכת אותם החוצה, ומניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה, ומכסה את הלחמניות עם מגבת. וכך אני ממשיכה להכין 16 לחמניות. שימו לב, אני מותחת את הבצק על המקלות, ובין המקלות יש רווח. הם לא צמודים אחד לשני. מניחה בצד ל-20 דקות. אני שמה כפית מים בחלמון ומערבבת היטב. אני מורחת ביצה על הלחמניות. אני מפזרת מעל סומסום. מכניסה לתנור שחומה מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-25-30 דקות עד לצבע זהוב יפה. אני מוציאה את הלחמניות מהתנור ומכסה במגבת ומצננת לחלוטין. הלחמניות כל כך רכות וטעימות. אפשר להקפיא את הלחמניות ומתי שרוצים להפשיר אותם, וכך הן נשארות טריות. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות
ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.